שיר השאלות יהיה השיר הזוכה בתחרות עמוס אירוויזיון. אתם יודעים שאתמול דיברתי עם מלא ילדות וילדים מקסימים, חברים שלי. איתכם דיברתי בצ'אט הטלפוני, ואתם, רובכם, אמרתם שאתם רוצים שאני אנחה עם גדי. אני לא יודע אם זה מה שהקהל בבית בחר באתר, אבל היום אתם יכולים לדבר בצ'אט הטלפוני עם אחת מהדמויות הכי אהובות עליי בערוץ הילדים. האם אתם מזהים פה בקהל את הקול הבא? מה אומר לכם הקול הזה? מה זאת אומרת? זה לא דומה לחתול. את לא מבינה כלום באמנות. הציור שלי מושלם. כל מה שאני עושה זה מושלם. אתם רואים? הם כבר יודעים. גילי, אם אתם רוצים לדבר עם גילי, הישר מהסדרה ארתור, ואפילו למסור לארתור דש, אז הנה מספרי הטלפון מיד אחרי השידור. גילי מארתור מחכה לכם. אבל עכשיו אני מוכן לקרב הענקים מול אורן סמדג'ה. חבר'ה, אני מבקש הרבה עידוד, כי אני הולך, לא יעזור לו כלום, לנצח אותו ובענק. טל, מול העולם! זה עולם קטן מאוד, עולם קטן. זהו אורן סמדג'ה, בעל מדליית ארד מאולימפיאדת ברצלונה 1992. האם הוא ינצח בקרב הענקים את טל מוסרי, האלוף מול המנחה? כן, חברים, אני לא אוותר לו כל כך בקלות, אבל האמת, זה לא הולך להיות קל. מה שבטוח, הוא כאן איתנו בשבוע של טל, האחד והיחיד אורן סמדג'ה! שלום אורן, מה שלומך? מה הבאת לי כאן? קודם כל, חליפת ג'ודו, חגורה שחורה. כבר נתת לי חגורה שחורה? תשמע, שמעתי שאתה ספורטאי טוב, האמת זה נכון, אני לא יודע אם עקבת אחרי השבוע של טל, אבל אתה יודע, מגיעים לפה טובי הספורטאים, ועד עכשיו אני לא מבייש את הפירמה. את דדי בן דיין ממכבי נתניה, הפקדתי לו גול וסיימנו בתיקו. הנה הגול המדהים שלי, עד היום אני שמח על הגול הזה. אבל השיא היה אתמול, עמרי כספי ממכבי תל אביב בכדורסל הגיע, ואני קראתי אותו, פשוט 4-3, היה צמוד, הוא גבוה, אבל למרות הכל נתתי לו פה אחלה של קרב. אבל איתך יש לי תחושה שאתה קשוח מדי. אני קשוח, התאמנתי לקרב הזה, יהיה לנו קרב מאוד מעניין. טוב, אני אלבש כאן את הבגדים והתכונן לקרב. בינתיים אני רוצה שתספר לי על האולימפיאדה. האולימפיאדה ב-92, שאתה זוכה במדליית ארד. אתה זוכר את הרגע הזה? קודם כל זו הייתה אולימפיאדה לפני